החגים בפתח וכולם במתח. דמי חגים הם כסף שאתם מקבלים עבור הימים שבהם העסק סגור בגלל חג. סך הכל יש 9 ימים כאלה בשנה. 2 ימים בראש השנה, יום כיפור, 2 ימים בסוכות, 2 ימים בפסח, יום העצמאות וחג השבועות. עובד שמועסק במשרה שעתית יהיה זכאי להתחיל לקבל את דמי החגים רק אחרי ותק של 3 חודשים. לעומתו, עובד שמועסק במשרה גלובלית יקבל את דמי החגים מיד מההתחלה. אם יום החג נופל על יום שישי או שבת או יום שבו העובד לא עובד, הוא לא יקבל עליו תשלום של דמי חגים. חשוב וצריך לדעת שגם לנוצרים וגם למוסלמים כמובן יש תשלום של 9 ימי חג בשנה בהתאם לדת שלהם. אם יש עסק שמעסיק עובדים מכמה דתות והוא סוגר את העסק בהתאם לחגים היהודיים, אז אותו עובד יקבל יום חופש ביום הזה, וכשיגיע החג שלו הוא יהיה זכאי לקבל דמי חג עבור ההיעדרות. מה מקבל עובד שצריך לעבוד ביום החג? כמו תעריף של שבת. יש עוד המון מה להגיד על דמי חגים, וכתבתי לכם חלק מהדברים בתיאור, אז אתם מוזמנים לשאול אותי בתגובות ואני אענה על הכל בשמחה.